בוקר טוב, כתבה ריקי זקן. התעוררתי לבוקר, קסום במיוחד. שמעתי את כל אוהביי שרים ביחד. טוב, כמה טוב, בשמיים אור כחול צהוב, וזה טוב. שרים הבוקר אוהביי, והבוקר טוב לי עד בלי די. בוקר טוב, כתבה ריקי זקן. מחר אתעורר לבוקר חדש, והוא לא יראה לי משומש. מחר אתעורר לבוקר אחר, בוקר מחזק ומעורר. היום לא יראה כמו יום האתמול, כי היום אעשה. הכל מכל מה שמשמח אותי. לכל יום סיפור חדש, לפעמים אותו סיפור נשמע מחדש. ניפגש מחר ונספר כמה יפה הוא הבוקר. הוא עולה לאט לאט, מציץ מתוך התריס, את הלילה ממיס. היום יהיה יום גדול. כי היום אעשה הכל מכל מה שמשמח אותי. ארקוד ואשיר, ידעו כולם בעיר שבוקר טוב מאיר. שלום, שלום, כתבה ריקי זקן. שלום, שלום, זה מה שאומרים שנפגשים פתאום. נישוק לימין, נישוק לשמאל, זה מה שעשינו כשנפגשנו אתמול. חיבוק אדוק, חיבוק קצר, זה מה שעושים כשפוגשים חבר יקר. שלום, שלום, חיוך אדום, אני אוהבת אותך, זה מה שאומר היום. גמד הפעמונים, כתבה
ריקי וקן. לילה אחד זה קרה, רציתי בתוך חלום מתוק להיעלם, אך לא הצלחתי להרדם. פעמונים קטנים מנגנים, פעם באוזן שמאל, פעם באוזן ימין. פעמונים קטנים מנגנים, מניין פעמונים הלילה, מניין מגיעים. פעמונים נעימים, מי זה בא בניגון? פעמונים. והניגון ערב לאוזני, לאוזן שמאל, ואוזן ימין. הפעמונים קופצים, לא הצלחתי להרדם, לחשתי, היי מישה, איכן אתה? תצא. גלה מדוע באת, ומה אתה רוצה? אור קטן נדלק, באפלת חדרי, מצאתי גמד, על הכתף שלי. הגמד מחזיק פעמונים, ביד שמאל וביד ימין. הוא קופץ מכתף לכתף, זה נראה לי מעייף. היי גמד נחמד, עצור ביקשתי, כי פיהקתי, כן, עייפתי. והגמד הנחמד עצר, רק הפעמונים המשיכו לנגן. פעמונים באוזן שמאל ובאוזן ימין. ואת מה שקרה אחר כך אינני יכול לספר. הצטער מפני שהגיע הבוקר. חבר שמח, תמיד משמח. כתבה ריקי זקן. חברי חושב עליי מחשבות טובות, חברי יודע לאהוב. בימים ובלילות חברי חושב עליי מחשבות טובות, הוא חושב איך לשמח אותי בכל מצב. ויש לו דרכים מיוחדות. אפילו פעם אחת הוא שר לי שיר על חצב. ואני אוהב שירים, אני אוהב את חברי הטוב והמרשים. כי תמיד תמיד הוא מצליח בבת אחת בין רגע אותי לשמח. והוא לא צריך להתאמץ, הוא מגיע מחייך. ואת השאר אני שוכח. בבת אחת בין רגע אני מחייך אליו בחזרה. אז אל תשכח, גם אתה. חייך לחבר,
ותראה איך. בבת אחת, בין רגע, הוא יחייך אליך. בחזרה. מגדל עטתים, כתבה ריקי זקן. מגדל עטתים הוא איש מחמדים, מפזר מתיקות לכל הכיוונים. הוא מגדל עטתים ביזע, הוא מגדל עטתים בטבע. עטתים אדומים, עטתים מושלמים. מגדל עטתים שמחתו מרובה, אל המטע הוא נכנס ובא, מגדל כל תות באהבה. צועד הוא לאט, לא מחיש, לא מאיר, ואוהב הוא בלט, כל תות הוא מכיר. מגדל עטתים סמוק וזורח, מגדל עטתים הוא איש שמח. מדקלם ודקלום על התות שברח, הכנו הילד שיבוא ויקח תות שברח. ברח לו תות, ברח, הכנו הילד שיבוא ויקח תות שברח. מגדל עטתים הוא איש שמח כל כך. תותים אדומים, תותים מושלמים. סלט ירקות, כתבה ריקי זקן. כולם אוהבים עגבניות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. העגבניה אדומה, הגלגלה והסיסית. העגבניה היא אלוהית. כולם אוהבים מלפפונים, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. המלפפון ירוק, מריח, מרחוק. מלפפון טעים, מלפפון מתוק. כולם אוהבים פלפל גמבה, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. פלפל אדום, פלפל ירוק, פלפל צהוב. פלפלים עושים לכולם טוב. כולם אוהבים סלט ירקות, כולם, כל מי שאני מכיר בעולם. כולם אוהבים ירקות חתוכים, ירקות בשלל צבעים. ירקות מעורבבים, כולם אוהבים. כולם, כל מי שאני מכיר בעולם.
החתול של מאיה. כתבה ריקי זקן. מאיה סיפרה לזיו שיש לה חתול חדש. זיו סיפרה לרב. מאיה קיבלה חתול במתנה. רז סיפרה לדנה שיש למאיה חתול חדש ומיוחד, יפה במיוחד. דנה סיפרה ליובל שהחתול שיש למאיה הגיע מחוץ לארץ. ויובל סיפרה לטל שלמאיה יש חתול מטולטל. טל סיפרה שזה חתול סיאמי בכלל. מאיה הזמינה את כל החברות לבוא לראות את החתול החדש שלה. גור קטן, יאללה לני, יאללה לן. והוא בא לו לבד, הוא בחר בעצמו שהבית של מאיה יהיה ביתו. אפשר גם אחרת, כתבה ריקי זקן. אלימות זו טעות. אלימות זה לא נעים. אלימות זה לא מתאים. אפשר אחרת. אפשר במילים. אפשר גם אחרת. אפשר בצלילים. אהבה זו התשובה. אהבה היא טובה. באה מחבקת, מלטפת. מילים טובות אומרת, בינינו מעופפת. אהבה זו התשובה, אהבה היא טובה. את כל אשר, כתבה ריקי זקן. לא את כל אשר תשאל, תמצא תשובה טובה, אך תמיד בלבך, כך אהבה. כזו שתזכיר לך ברגעים חלשים, שאתה חכם. כזו שתדע לשיר לך שיר שמח, שיר סולח ומצחיק. שתתעורר כל בוקר עם קרן שמש מלטפת. כזו שתזכיר לך ברגעים חלשים, שגם אז יש לך שרירים, אפילו שלא רואים. אתה מרגיש את הכוח שהשמש הולכת בין קרניה. אתה רואה שהשמש הוקחת עיניה. ואז אתה כאן
לבשר לעולם, התעוררתי. ואם היה הוא רגע חלש, התחזקתי. בואו נתחבק עכשיו ונשמור חיבוקים לרגעים חלשים ולרגעים חדשים. כי אז אתה כאן לבשר לעולם, התעוררתי. שיר לדרך, כתבה ריקי זקן. אל תלך לאיבוד, יישאר קרוב, יש יותר מדי אנשים ברחוב. אל תחלום בדרך, יש בדרך סכנות. אם תדרוך על קוץ, זה עלול לכאוב. קח מהדרך רק את מה שאתה צריך. קח לדרך רק את מה שאתה צריך. תסתפק ותאריך. קח לדרך זיכרון, שיר ורון. שאם בכל זאת תחליט לחלום, אם בכל זאת, בלי כוונה, תדרוך על קוץ. הם יישארו. אם תלך לאיבוד, לבית, אותך, הם יחזרו. קל לאהוב, כתבה ריקי זקן. כשאני אוהב זה קל, אני לא חושב בכלל. וכשאוהבים אותי זה משהו אחר. זה הופך את האהבה לדבר גדול יותר. וזה קל. כי כשאתה אוהב, אוהבים אותך. לא חושבים בכלל.